ماذا حاجة פסח? حاجة חירות. אומר רבינו הקדוש, עיקר הגלות אינו אלא בשביל חסרו אמונה. אז מה זה עיקר הגאולה? זה אמונה. חג החירות, חג של האמונה, חג האמונה קוראים לזה. חג פסח זה חג האמונה. למה? כי זה הגאולה, האמונה זה הגאולה. האמונה זה הגאולה של הבן אדם. האמונה הפשוטה, שאתה מאמין בשם. זה מה שאתה רוצה, השם, שאתה בשמו. הכל מצוין.